איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? פינוי בינוי, תמ"א 38-2, מה זה אומר? מה ההבדלים ביניהם? יש שנותנים לחשוב שפינוי בינוי זה אותו דבר כמו תמ"א 38, לא אותו דבר חברים, ואנחנו היום הולכים לדבר על הדבר הזה, ומתחילים פרויקט של תמ"א 38 באזור המרכז. אז בשנה הקרובה אתם הולכים ללמוד הכל על התחדשות עירונית. בקיצור, הולך להיות שמח פה בערוץ, אז את מי שזה מעניין, כמובן, תירשמו כאן בערוץ, תירצו על הפעמון, כדי לקבל את התכנים היומיים שלנו, וליהנות מפרויקט מוצלח, אם זה תמ"א, אם זה בנייה פרטית. חברים, בהצלחה, מתחילים. איפה אתם אנשים? איפה אתם? חיים טוויטר היקר, ואנחנו היום בחולון. כן. הובילו פקקים, לא נורא, נתגבר על זה. או שיוצאים מוקדם או שיוצאים מאוחר, אין אמצע כמו שאתה יצאת, לא קיים. אז היום אנחנו הולכים לדבר על תמ"א. תמ"א חיזוק, תמ"א פינוי בינוי, סדרת סרטונים חדשה שהולכת להיות השנה הקרובה, אז אם מעניין אתכם תמ"א, תעקבו אחר הערוץ, תירשמו, הולך להיות מגניב, ואנחנו פה בתחילת פעילות, התנעת פרויקט. כן, של חיזוק תמ"א 1. בואו נקרא לזה טרום עבודות, זה תמ"א 38-1. אומרים שאין, כבר לא מאשרים. כן, אבל יש המון פרויקטים שהם כבר באישורים והוגשו תוכניות, אי אפשר לבטל אותם. אולי עתידית כבר לא יוכלו להגיש ולא ייתנו אישורים, אבל עכשיו... אז יש לנו בגדול... יש לך כמה שנים טובות עוד שירוץ לך הפרויקט הזה. לגמרי, אבל בגדול יש לנו תמ"א של חיזוק, ויש לנו פינוי בינוי. תמ"א 38-1 זה חיזוק. יש לך תמ"א 38-2, שזה הריסה של בניין בודד ובנייה. יש לך פינוי-בינוי, שזה הריסה של מתחם שלם ובנייה. יש לך בינוי-פינוי, שזה העירייה מקצה לך מקום אחר לבנות. אתה מעביר את הדיירים שאתה צריך להרוס להם, ואז אתה הורס ובונה. תלוי הכל מה ההיתכנות, מה העיריות מאשרות, מה השטח הקיים. אז בעצם יש פה הסכמה של הדיירים, כבר עברנו את התהליך. זה פרויקט כבר שבתכנון משהו כמו 4 שנים. אוקיי, ואתה עושה את הפיקוח, ניהול... אני עושה את הניהול ביצוע עבור היזם. בעצם אתה כמו קבלן משנה, נכון פה? סוג של. אני לא בדיוק קבלן משנה, אני לוקח את הכובע של הקבלן הראשי. בוא נגיד, היזם לא מתעסק פה בכלום. אני הכנתי את כל החוזים, אני החתמתי את כל הקבלני משנה, כל הספקים, משאבות, בטון, ברזל, בטונים, כל החומרי בניין, טובול, אינסטלציה, חשמל, הכל. כמה זמן הפרויקט הזה אמור להיערך? מתי אנחנו מקווים? מקווים 1.5 שנה זה אמור להיגמר פרויקט כזה. הבנתי. אוקיי, אז עכשיו שומעים אותנו חבר'ה מבונים בית, גם כאלה שגרים בדירות ישנות, מעוניינים להריץ את הנושא הזה של תמ"א פינוי-בינוי. איך אתה ממליץ להם להתחיל בכלל עם הדבר הזה? קודם כל, הייתי ממליץ להם להתאגד קודם כל ולבחור נציגות. שיהיה כוח פעולה, בדרך כלל זה חייב להיות אי-זוגי, הכי מעט זה 3 אנשים. אוקיי. שיוכלו להזיז את הכל. ואז פונים לי יזם, שיבדוק אם יש היתכנות, או יש היום כל מיני מנהלת שמרכזים פרויקטים, ואז הם מביאים אותך למכרז קבלנים, והם מנהלים לך את כל הכאב ראש, הדיירים בעצם לא מתעסקים בכלום, בתמורה לתשלום מסוים מהיזם. לבדוק קודם כל היתכנות, ואם יש היתכנות והכל בסדר, וזה עושה שכל, אז יהיה יזם שירצה לעשות את זה. הבנתי, הכל זה כלכלי בסוף. ברור, כי מה קורה פה? יש כמה דירות יש פה? פה כרגע יש 12, אנחנו בונים עוד 10. אוקיי. 8 דירות רגילות, 2 פנטהאוזים, ב3 קומות. 12 דירות הקיימות מקבלות מרפסת, ממ"ד, מטבחים חדשים, כי אני בעצם פורץ להם באמצע המטבח בגלל הממ"דים. שיפוץ חיצוני של הבניין, חנייה תת-קרקעית פה, כל האזור הזה יהיה בור חנייה 10 מטר עומק. מקבלים שיפוץ של כל המבנה, מעליות. זאת אומרת, מה הדייר בסוף מרוויח? דייר מרוויח קודם כל עוד חדר. אוקיי. מרוויח מרפסת, מרוויח מטבח חדש, מרוויח מעלית, אנשים היום גרים בקומה רביעית על עמודים, עולים ויורדים ברגל, יקבלו מעלית, יקבלו שיפוץ חיצוני לבניין. סליחה, היום נתנים קיריים חשמל, היום או לא היום? היום. היום? כן, אני פה, עוד מעט תבוא איתי, כי אני אלך להביא מהאוטו. זה אצלי באוטו, אני צריך להביא את הקיריים, עוד מעט. כן. תהיי בריאה. מחליפים פה קיריים לכולם, כי מנתקים את הגז. כן, אני מנתק את הגז לדיירים, אז אני נותן להם קיריים חשמליות.
אנחנו מעתיקים את כל הצנרות מים ואת כל הצנרות ביוב, שכלום לא יהיה בתוואי של העבודות, הכל הולך להיות חיצוני, הכל עובר מלמעלה, מהגבהים שלא יפריע לכלום. אוקיי, אז בוא נדבר על הדיירים, אנחנו יודעים מה הם מרוויחים הרבה. מה הם עושים בזמן הזה שיש את השיפוץ? יש פה הרבה רעש, הרבה בלגן. כן, קודם כל, השעות עבודה זה שעות עבודה לגיטימיות של עבודה, שאנשים בדרך כלל לא נמצאים בבית ככה או ככה, זה מסביבות 7:30 עד 4. אוקיי. אנחנו לא עובדים לילות, לא עובדים ב-6 בבוקר, מינימום הפרעה. זה גם ככה, עכשיו 90% מהבניין ריק בשעה הזאת. מה... אז רגע, אוקיי, אז הם נשארים פה בדירה, נכון? נכון. אוקיי. אפשר להשכיר דירות בזמן שעושה את התמה? זה נהוג כאילו, מבחינתי אם יש לי דירה וזה, אני משכיר אותה? בטח, גם יש לי פה דירה שאנחנו לקחנו. אוקיי. חצי ממנה זה, חילקנו אותה, חצי ממנה זה משרד, עם אחסון של ציוד. חצי ממנה זה המנהל עבודה, ישן פה, כי הוא גר בצפון, מכל שילך ובעצם היזם פה מרוויח, הקבלן בעצם, או דירה או שתיים או whatever, נכון? כאילו מה זאת אומרת? הרווח הכלכלי של ה... הרווח הכלכלי... למה זה כדאי לכל הצדדים בעצם, אני שואל? כי הוא מוכר, יש לו מחר בכמות מסוימת, יש לו ביצוע בכמות מסוימת, יועצים בכמות מסוימת, עושים זה, ואז מורידים את ההוצאות, ומה שנשאר זה רווח. מגניב. אז אנחנו פה בחיזוק. מה ההבדל בין חיזוק לפינוי-בינוי? פינוי-בינוי זה מתחם שלם. אתה הורס מתחם שלם, אתה הורס שכונה. אם זה בית, בניין שאני רוצה לעשות לו... אז זה תמ"א 38-2, זה הריסה ובנייה של בניין אחד. זה יותר קל מחיזוק, נכון? למה? הכל יותר קל מחיזוק. אוקיי. כי אתה עובד פה על בניין קיים, אתה עובד פה עם דיירים. יפריע להם. תחשוב שזה שטח ריק, ואז אתה בא ובונה. אתה לא חייב דין וחשבון לאף אחד, אתה רץ, אין לך יותר מדי בלבולי מוח, אין לך כלום. אתה בא על שטח בתולי, מתחיל לעבוד, זה הכי נוח בעולם. פה השטח גם מאוד צפוי, אתה רואה, יש גישה אחת רק מהחזית. הכל מאחורה סגור. תחשוב שאם זה הכל ריק, אני נכנס פנימה ואני מתחיל לעבוד מבפנים לבחוץ. אז בואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות פה. בוא נעשה. נעשה זה, וחברים, אם יש לכם שאלות, כמובן, בתגובות ובכלל, אתם מוזמנים להתייעץ איתנו. אז זה ההתחלה של הפרויקט, בנייה מחדש של בניין. כל זה צנרות מים זמני מהשעון. אוקיי. בסדר? אתה רואה, הכל מתחבר לפה. זה הכל חנוכיות זמניות, אתה רואה את החנוכיות הישנות, מבוטלות. זה ברז העבודה בשבילי, זה לא קשור לדיירים, זה מהצריכה המשותפת שאותה אני משלם, בעצם מה שעושים עכשיו זה הכנות, זה מעקף של התשתיות הקיימות? עכשיו זה הכנות שלא יהיה לי פה כלום, שאני אוכל להיכנס, להתחיל לקדוח, ואני לא יורד פה על שום דבר, לא יורד על צינור גז, לא יורד על צינור מים, לא יורד על צינור ביוב, לא יורד על חשמל, היה פה חשמלאי, עשה לי העתקות, הוציא לי חשמל זמני, אין פה כלום. עכשיו כל השטח הזה, איפה שאני רוצה, אני יכול לעבוד, אני לא פוגע בשום דבר. תשתף אותי בטיפים חשובים של דיירים שמעורבים פה בנציגות. מה חשוב לבקש? מה חשוב לוודא מבחינת... קודם כל הם צריכים לפקח טוב ועורך דין דיירים טוב. אוקיי. זה הכי חשוב. לפקח טוב, שיבדוק את כל מה שהיזם מציע להם, את המפרט, את כל התכנון. יעקוב אחרי הלוחות זמנים. זאת אומרת, מה הם מקבלים בעצם? ומה התמורות שלהם. כן. עורך דין דיירים טוב, שידע לשמור עליהם איפה שצריך ולהלחיץ אותם להלחיץ את היזם או את הקבלן איפה שצריך. ומעבר לזה, לא לנסות לעשוק. זה קורה הרבה, שמנסים להפעיל איזשהו leverage ואומרים, תשמע, אני רוצה ככה וככה, אם לא, אני לא נותן דרך להתחיל, ולפעמים דברים כאלה מפילים פרויקטים. יזם זה מאדם שקודם כל מוציא כסף, בתקווה שזה יכניס אחר כך. לפעמים גם יזמים מרימים ידיים ומבטלים ואומרים, זהו, שלום. זו אותי, לא רוצה לעשות פה פרויקט, ואז אנשים ייתקעו עם זה. כן. אוקיי, אז אנחנו עוברים עכשיו, ובעצם עושים מעקב של כל התשתיות. בדיוק. כולל אינסטלציה, כולל גז, כולל מים, כולל הכל. בדיוק, הנה עכשיו אתה ראית, אני מחלק להם קיריים חשמליות. כן. זה ינותק, כל הצינור גז הזה, כל הבלוני גז, שלא יעבור לי פה שום צינור של גז בזמן העבודה. כל השוחות האלה היקפיות שאתה רואה לכל האורך. אתה רואה את המיני עובד. כן. הכל מנותק. מעבירים את כל הצנרות היקפי שלא יפריע לנו לעבוד. אחרי שאנחנו נסיים את כל זה, ייכנס המודד, ייתן גבהים, נתחיל להוריד את הגובה של האדמה, את המילוי. אוקיי. נגיע לגובה המתוכנן, נחשוף את היסודות הקיימים של הבניין, שהקונסטרוקטור יגיע לראות אותם. אוקיי. אחרי שהקונסטרוקטור יגיע לראות אותם ומקבלים אישור, מתחילים בעצם קידוחים של יסודות, במקרה פה זה קלונסאות. כל ההיקף של הבניין ובחזית יש לי מלבן של קלונסאות, שזה בעצם יורד לגובה של 17 מטר קלונסאות. אוקיי. שבשביל שאני אוכל לחפור אחר כך את ה-11 מטר שאני צריך, שבסוף יהיה לי 10 מטר טוטל אחרי תקרות ורצפות, של 3 קומות של חניה רובוטית.
זאת אומרת, כל דייר פה מקבל גם חניה. מהדירות החדשות. אוקיי. לא מהדירות הישנות. אוקיי. וגם לא כל אחד, יהיה פה 9 חניות ל10 דירות, יש דירה אחת של 3 חדרים שהיא לא מקבלת, המחיר שלה גם בהתאם. פה יהיה עבודה יפה של הקידוחים, כי אין פה מספיק גובה. תחשוב שאני צריך להכניס פה קלונס בגובה של 17 מטר, אורך של 17 מטר, יש לך פה אולי 4 מטר, 4.5 רצפת תקרה, זה יהיה קלונס בהמשכים, כל הזמן יצטרכו להלביש עליו חתיכה ועוד חתיכה וריתוחים ולהוריד, זה ייקח קצת זמן. העמודים האלה יורדים, אנחנו תולים עמודים אחרים שיתעלו על הקלונסאות החדשות שאנחנו הולכים לעשות, והעמודים האלה מתפרקים. זהו, זה בגדול. יפה, אז מה מתוכנן לנו לחודש הקרוב? חודש הקרוב זה חודש עם פחות עבודה, יש לנו גם את פסח שלנו. נכון. גם רמדאן של החברים פה. לא יוצאים כל כך הרבה עובדים כמו שצריך לצאת, זה יותר חודש התארגנות, בואו נקרא לזה ככה. אוקיי. זה נקרא חודש התארגנות, להגיע לחודש הבא כבר שאני אוכל לרוץ עם העבודות ועם הקידוחים ועם הכל. הבנתי. יפה, אז חודש הבא אני אגיע לפה שוב. כן. חודש הבא תבוא, נתחיל לראות כנסאות, עבודות ביסוס, דגשים לעבודות ביסוס. לגמרי. אז חברים, אם יש לכם שאלות, כמובן, בתגובות, ואם אתם רוצים ייעוץ או כל דבר אחר, פינוי-בינוי, פינוי, מפקח דיירים, בנייה פרטית, הכל. אנחנו פה בבונים בית עבורכם. נתראה בחודש הבא, חג שמח לכולם. חג שמח. ביי.